נשבע לכם, היה לי מלא מה להגיד. אבל ברגעים האלה, לא כל כך זוכר. אני רוצה לדפוק את הקלה ואת כל החברות שלה, את כל מי שנמצא פה. אני לא מבין למה אנחנו מבזבזים את הזמן. לא יודע של מי הרעיון הזה לראיין אותי באמצע המסיבה, אבל קיצי, אח, קיצי, וואו וואו. בקיצור, מלא מזל טוב מכל הלב. מזל טוב, מזל טוב, הרבה שמחה. סיינשיין, זהו, זה קרה, סיינשיין, זה סגור. אחלה חתונה, היה כיף, היה מקסים, רק אושר ואושר, תהנו. היה פשוט ענק, פשוט ענק, אין לי מילים אחרות לתאר את זה, פשוט אדיר. קיצי ומעיין, חבל על הזמן, חבל על הזמן. הפקתם לנו אירוע כמו לפני 10 שנים, גדול. מה, ענק, ענק, פשוט ענק. קיצי ובובי, מזל טוב, עשיתם לנו ערב חבל על הזמן, וזה לא עניין של מה בכך. צלם פה רגע את בויום דלוק, שנייה. בויום מבסוט. בויום מבסוט, אני לא אשתמש במילה דלוק. ושיהיה לנו המשך סוף שבוע, בן זונה, ביי.